וכשאנחנו מתיישבים כאן יחד להתוועדות הזו, לפתוח ולנשום את המאמר של הרבי מלובביץ' משבת פרשת ויקל פיקודי שנת תשל"ה, פרשת החודש, יש איזו תחושה שמשהו באוויר משתנה. נכון, ממש תחושה של קדושה. כן. כי אנחנו בעצם באים עם משהו שכולנו סוחבים. התחושה הזו שכולנו בתוך איזה מרוץ חיים, מכירים היטב את המועקה הזו של השגרה. השחיקה היומיומית. בדיוק, השחיקה. אנחנו קמים בבוקר, עובדים קשה, נשחקים מהמטלות האינסופיות, ומנקרת בכולנו שאלה קיומית. האם אנחנו פשוט תקועים בתוך חוקי המשחק הנוקשים האלה של החיים הפיזיים? כאילו אין דרך החוצה. כן. האם אפשר לפרוץ את תקרת הזכוכית הזו של השגרה ולהכניס איזה נס, איזה אור שהוא לגמרי למעלה מן הטבע, אל תוך הטבע האפור והיומיומי שלנו? וזה בדיוק מה שהמאמר הזה שאנחנו צוללים אליו היום עושה, הוא נוגע בדיוק בפצע הזה. המאמר מפרק ומרכיב מחדש את הצמאון שיש לכולנו למשהו שהוא מעבר למדידה והגבלה. ממש ככה. וכדי להתחיל, הרב לוקח אותנו אל השאלה המפורסמת של רש"י, בתחילת ספר בראשית, בשם רבי יצחק, שזו שאלה שכולנו מכירים, אבל פתאום היא מקבלת אור אחר. כן, הרי אם התורה היא ספר של הוראות חיים, ספר של רוחניות צרופה, רש"י שואל מדוע היא פותחת במילים בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, מדוע להתחיל בתיאור פיזי של בריאת יקום חומרי? טבע, הגבלה, מדידה. בדיוק. לכאורה היה ראוי שהתורה תפתח במצווה הראשונה שניתנה לעם ישראל, החודש הזה לכם. שזה מייצג את ההתחדשות. תראה, השאלה הזו על בראשית מול החודש הזה לכם, היא לא סתם קושיה פרשנית. ממש לא. היא מקפלת בתוכה בעצם את כל התכלית של הקיום שלנו כאן למטה. כשאנחנו לומדים את הדברים, אנחנו מבינים שמדובר פה על התנגשות, או אולי מפגש, של שתי תפיסות עולם כותביות. שתי מהויות שונות לגמרי. מצד אחד יש לנו את חודש תשרה, שמייצגת אותה בראשית. תשרה הוא עולם המעשה, העולם של הבריאה בפועל. וכולנו מרגישים היטב את תשרי ביום-יום שלנו. אנחנו מרגישים את החומר, את כוח הכבידה של חוקי הטבע, את הצורך במאמץ אנושי סיזיפי כדי להשיג כל דבר. מה שבשפת החסידות נקרא התערותא דלתתא. התעוררות מלמטה. כן, שזה אומר ששום דבר לא קורה אם אנחנו לא קמים, מזיעים, פועלים ומתאמצים. זה עולם סופי, נוקשה ומוגבל חלוטין. ומול התשרי הזה, מול ההתערותא דלתתא המוגבלת שלנו, ניצב חודש ניסן. ניסן. שזה עולם אחר לגמרי. ניסן מייצג את החודש הזה לכם. את עולם המחשבה, הכוונה הפנימית העליונה של אלוקים, כשהוא רק חשב לברוא את העולם. בניסן אנחנו הרי מדברים על כוח של אור אינסופי, על חסד עליון, על ניסים שפשוט שוברים את כל חוקי הפיזיקה, והם למעלה מן הטבע לחלוטין. וזו ההתערותא דלעילא, ההתעוררות מלמעלה, שבה השפע הרוחני פשוט יורד ונשפך עלינו ללא כל מאמץ מצידנו. וואו. וכשאנחנו מנסים לחבר בין המושגים האלו, מצטיירת לי בראש תמונה מאוד ציורית. זה כמו איזה שרטוט אדריכלי קוסמי. שרטוט זוהר, רוחני, מושלם ומדויק להפליא, וזה בעצם חודש ניסן, ההתערותא דלעילא, תמונה חזקה, כי השרטוט הזה באמת לא יכול להישאר מופשט באוויר. התפקיד של כולנו הוא לקחת את האור האינסופי של השרטוט הזה, ולגרום לו לחדור לתוך אבני הבניין הכבדות. האבנים הגשמיות המחוספסות והבוציות של האדמה הממשית שלנו, שזה תשרה. המטאפורה הזו של השרטוט והאבנים ממש עושה סדר בראש. כי היא ממחישה לנו שלא מדובר פה בשני קווים מקבילים שלעולם לא ייפגשו. נכון. המאמר הרי מלמד אותנו שתשרה וניסן חייבים לחדור זה אל זה. העולם המוגבל של תשרה לא נברא כדי שנסתגר בו ונתייאש מהאוורוריות שלו. הוא נברא כדי להיות הכלי. שכל אותו מאמץ של התערותא דלתתא, העבודה הקשה של כולנו כאן למטה, יכין את המצע לקלוט את אותה התערותא דלעילא. וזה מזכיר לי עוד ציור שממש אפשר לראות בדמיון כשקוראים את המילים העמוקות האלו במאמר. תאר לעצמך מנגנון של איזה שעון פלייז עתיק. אנחנו מתבוננים בו מקרוב. והשעון הזה הוא כבד, חלוד, גלגלי השיניים המכניים שלו חורקים ונוקשים. והמנגנון הזה הוא בדיוק תשרה. הוא הטבע, הוא הזמן הקצוב, השגרה השוחקת שכולנו חווים. עולם שמסתובב לאט ובכבדות, גלגל מסובב גלגל. אבל אז לפתע,
כשאנחנו מסתכלים פנימה לתוך החריצים, מבין שיני הפליזה העמוסות והמוגבלות האלו, בוקע אור לבן מסנבר ואינסופי. אור שמראה לנו שהכוח האמיתי שמניע את הגלגלים הפשוטים של הטבע, הוא לא מכניקה עיוורת, אלא כוח אלוקי על-טבעי שחי ופועם בתוכם. זה ניסן בתוך תשרה. זה פשוט פלא. וכדי להבין איך אנחנו בפועל מפעילים את המנגנון הזה בנפש שלנו, הרבי לוקח אותנו במאמר למדרש עמוק ומופלא. המדרש על המדרגות של הנשמה. כן, מדרש שמסרטט מעין סולם יחסים. זה ממש תהליך התבגרות של הקשר שבין שמת היהודי לקדוש ברוך הוא, דרך 3 מדרגות עולות של חיבה מצידו של הקדוש ברוך הוא. בתי, אחותי ואימי. זה לא סתם תיאור פיוטי, זו מפת דרכים אמיתית לנשמה של כולנו. לחלוטין. והשלב הראשון שהמדרש מתאר הוא בתי, הבת. הדרגה הזו הרי מקבילה לחודש ניסן, לזמן של יציאת מצרים. וכשאנחנו מתבוננים על עם ישראל, ביציאת מצרים אנחנו רואים שם קבלה פסיבית לחלוטין. האור העצום של הנס יורד ונשפך עליהם מבלי שהם עשו כמעט שום מאמץ. הרי הם מתוארים כערום ועריה, ללא זכויות, ללא מצוות, ללא עבודה פנימית משמעותית. והקדוש ברוך הוא מתייחס אליהם כמו אב לביתו הקטנה, הוא מרעיף עליה שפע ואהבה רק מעצם היותה ביתו. בלי שום תנאי ובלי שום דרישה להישגים. תשמע, כשאנחנו מדברים על המדרגה של ביתי, אני ממש מדמיינת ילדה קטנה שעומדת ומביטה באור עמק בעיניים פעורות מפליאה. והיא לא יצרה את האור הזה. בכלל לא. היא אפילו לא מבינה אותו עד הסוף. היא פשוט עומדת ומוארת ממנו. קבלה מוחלטת של התארותא דלעילא. אבל הנשמה הרי לא יכולה להישאר לנצח במצב פסיבי. אנחנו חייבים להתקדם לשלב הבא במסע שלנו, אל דרגת אחותי האחות. שזה כבר שלב אחר לגמרי. הדרגה הזו קשורה למתן תורה, לחג השבועות. כאן הדינמיקה של הקשר משתנה מקצה לקצה. מערכת יחסים בין אח לאחות היא מערכת של שותפות, של שוויון מסוים. ואיך אנחנו הופכים לשותפים? דרך לימוד התורה. בדיוק. כשאנחנו פותחים ספר ולומדים, אנחנו מפעילים את השכל שלנו, את ההבנה האנושית שלנו. אנחנו לא רק מקבלים אור מבחוץ, אלא מתאמצים להבין אותו. יש כאן דיאלוג. זה כמו 2 דמויות יושבות יחד באוהל חשוך, ולומדות מתוך מגילה אחת שזוהרת באור פנימי. אור של שכל, של השגה רוחנית משותפת, המאמץ השכלי שלנו, ההתערותא דלתתא שלנו, עולה למעלה ופוגש את השפע העליון. ועדיין, עד כמה שהשותפות של אחותי גבוהה, היא לא הפסגה. המדרש חושף בפנינו מדרגה שלישית שנראית עליונה מכולן. דרגת אמי ההם. שזו מדרגה שפשוט קשה לתפוס אותה. הדרגה הזו מקבילה לעבודה של חודש תשרה. ימים נוראים, יום כיפור וסוכות. בעבודת התשובה, כשאנחנו באמת עומדים מול עצמנו, מתקנים את המעשים ומוסרים את הנפש למטה בתוך החומר, קורה דבר מטלטל. היהודי כביכול הופך להיות המשפיע על הקדוש ברוך הוא. המדרש הרי משתמש בביטוי מדהים שעלינו לאתר את הקבלה בעטרה שיתרה לו עמו. האם היא זו שיולדת, שמייצרת ומשפיעה חיים. וכשאנחנו עומדים בדרגת עמי, המאמץ האנושי שלנו, שברון הלב שלנו בתשובה, העבודה הפיזית שלנו פה בעולם המעשה, מגיעים לכאלו עוצמות שהם ממש משנים את העולמות העליונים. וואו, אנחנו כביכול מעצבים את הכתר ומגישים אותו למעלה אל הבורא. זאת תכלית המאמץ של חודש תשרי, להפוך אותנו למשפיעים. אבל המעבר הזה מהילדה הפסיבית של בתי אל השותפות השכלית של אחותי, ועד לאחריות העצומה של הדמות הבוגרת שמייצרת את הכתר למעלה בעמי, זה מסע מרתק. מרתק, אבל תשמע, כשאנחנו יושבים כאן ודנים בזה, עולה קושי שחייבים לברר אותו בכנות. איזה קושי? הרי אם דרגת עמי, אותה עבודה ומאמץ עצום של תשובה שמשלה עולמות, היא הפסגה הרוחנית שלנו, איפה זה פוגש אותנו היום? את מתכוונת לדור שלנו? כן, למציאות של כולנו. הרי אנחנו חיים בתקופה שהחסידות קוראת לה עקבת המשיח, זמן של גלות עמוקה ושמיכה. וכשאנחנו קמים בבוקר, רובנו הרי לא מרגישים שאנחנו מאתרים כתרים עליונים. זה נכון. התחושה היומיומית של כולנו היא הרבה פעמים של עייפות, של שחיקה, של חושך והסתר פנים. בדיוק.
קשה לנו להגיע להשגות עמוקות של שכל בדרגת אחותי. ובטח שלפעמים אין לנו את עצומות הרגש הכבירות שדורשת דרגת אמי. אנחנו טרודים בהישרדות. אז איך בתוך המציאות השוחקת והעמומה הזו של הגלות אנחנו יכולים בכלל לפעול משהו משמעותי? הקושי הזה שאת מעלה הוא בדיוק הציר שעליו סובב החידוש העצום של המאמר. הרבי בעצם קורא את המסך מעל מציאות הגלות שלנו, ומסביר שדווקא כאן, בתוך העייפות, החושך והסתר הפנים, מסתתר הסוד הגדול ביותר. איך זה יכול להיות? הרי הכל כל כך מוסתר. בגלות, כשההסתר כל כך כבד ואנחנו מרגישים שבאמת אין לנו את השכל הגדול של אחותי, ואין לנו את הלב הבוער של אמי, אנחנו נדחפים למקום פנימי הרבה יותר. אנחנו מגיעים למצב של ביטול מוחלט. ביטול. וזה לא הביטול הפסיבי והילדותי של יציאת מצרים. זה ביטול של מסירות נפש מתוך ההיעלם וההסתר. זו בעצם חזרה לדרגת בתי, אבל ממקום לאין ארוך גבוה יותר. אני מבינה. במצב הזה אנחנו כאילו עומדים מול המציאות ואומרים לקב"א, אין לי שכל גדול, אין לי רגש עצום, אין לי משלי כלום, אבל אני כאן, ואני עבד שלך בתוך החושך. בדיוק. והביטול המוחלט והחן הזה, הדילוג על כל האני שלנו, הוא זה שמאפשר לנו לדלג על כל סדר ההשתלשלות. למרות שכשאנחנו מתבוננים על מהות הביטול הזה בגלות, אי אפשר שלא לשאול האם אין בזה משהו קצת מייאש. להגיד שאין לנו כלום משלנו. זה נשמע ככה במבט ראשון, אבל ככל שמעמיקים בזה מבינים שזה ההפך המוחלט מייאוש. זו חירות אדירה. כשאנחנו מפעילים שכל בדרגת אחותי או מתעוררים ברגש בעמי, עם כל הגדולה שבזה, אנחנו עדיין תופסים מקום. נכון, אנחנו קיימים כישות גלויה שאומרת אני מבינה או אני מרגישה. והאני הזה אפילו כשהוא רוחני מאוד מגביל את הקשר לדרגות מסוימות. אבל הביטול, אותה תחושה של אני לא חשוב עכשיו, אני פשוט כלי לרצונך בתוך המציאות הקפואה הזו, הוא מחבר אותנו ישירות למושג הכי עמוק ונשגב שיש. שזה עצמות. עצמות אור אינסוף. לעצמות הרי אי אפשר להגיע עם השכל המבריק ביותר, כי העצמות היא לממה מכל שכל ומכל רגש. אפשר לגעת בה רק בפשיטות. תראה, אפשר ממש לראות בעיני רוחנו את הציור של הדבר הפלי הזה. איזו דמות שעומדת בודדה בתוך נוף כפו, חשוך ואפל לחלוטין שמייצג את הגלות. אין סביבה שום אור גלוי, הכל מגביל ומחווץ. אבל דווקא משום שהדמות הזו ריקה מישות, דווקא בגלל הביטול העמוק שלה אל מול החושך, בוקעת מתוך תוכיותה קרן אור תאורה. קרן ישירה ועוצמתית שחוצת כל העננים החשוכים ונוגעת בנקודה הגבוהה ביותר של העצמות. הציור הזה הוא פשוט אמת. וזו ההבנה שפשוט הופכת את הראייה של כולנו על עצמנו ועל העולם. וזה גם סוגר לנו את המעגל בחזרה לאותה שאלה של רש"י על הבראשית. וואו, נכון. עכשיו הכל מתיישב בצורה מופלאה. הרי שאלנו מדוע התורה פותחת בסיפור של בראשית, של בריאת טבע, מדידה והגבלה. ולא כדי שנתייאש מההגבלות של חודש תשרי. ובוודאי שלא כדי שנברח מהעולם הפיזי אל איזה הר מבודד כדי לחוות ניסים רוחניים של ניסן. התורה מתחילה בתיאור הגבול של הטבע, כי השליחות העליונה שלנו פה היא לקחת את המציאות הזו בדיוק כמו שהיא, עם החומר, עם החוקים, עם השחיקה, ולהפוך אותה לדירה בתחתונים. ממש ככה. לייצר בתוך החומר עצמו כלי קיבול, שבאמצעות הביטול שלנו יהפוך לשקוף לחלוטין ויאפשר לאור האינסופי של ניסן לחדור פנימה. אנחנו בעצם זורעים את זרע הנס והאינסוף עמוק בתוך האדמה החשוכה של הטבע. אבל את יודעת, לדבר על דירה בתחתונים רק במונחים פילוסופיים ומטאפורות, זה לא מספיק. נכון, החסידות היא תורת חיים, זה חייב לרדת למעשה. וכדי להמחיש עד כמה החיבור הזה בין חושך הגלות העמוק ביותר, לבין מגע ישיר עם עצמות אור אינסוף, יכול להתרחש במציאות היומיומית הכי קשה שיש, אנחנו חייבים להשתאות על הסיפור המצמרר של אביו של הרבי. הגאון המקובל רבי לוי יצחק שניאורסון. כן. הסיפור שלו הוא פשוט הציור של כל מה שלמדנו עכשיו. רבי לוי יצחק הרי נשלח על ידי השלטון הסובייטי לגלות נוראה בעיר צ'יאלי שבקזחסטן. המטרה של הסובייטים הייתה לעקור כל זכר ליהדות ולקדושה.
וכשאנחנו מנסים לדמיין את המציאות שלו שם, אנחנו הרי מדברים על תשרי בהתגלמותו האכזרית ביותר, עולם של חוקים נוקשים, רדיפה, קור קפוא שחודר לעצמות. בוץ, עוני מחפיר ורעב פיזי מתמדים. מציאות של הסתר פנים נורא, שבה אין שום פתח של תקווה, שום תנאים לרוחניות בדרך הטבע. חושך מוחלט. ובתוך המציאות הזו, בתוך החדר העלוב והקפוא הזה, בוערת ברבי לוי יצחק אש כבירה של מסירות נפש. הוא הרי מוכרח להעלות על הכתב את ההשגות העצומות שלו, סודות קבלים וחידושי תורה נשגבים שממלאים את כל ישותו. אבל המגבלות של העולם הפיזי סוגרות עליו. אין לו אפילו פיסת נייר נקייה אחת או טיפת דיו? מה עושים במצב כזה? האם נשברים אל מול הטבע הנוקשה? האם מסתגרים פנימה ומוותרים לגילוי האור בעולם? וכאן בדיוק מתרחש הפלא של דירה בתחתונים. אשתו, הרבנית חנה, במסירות נפש עילאית, פשוט מסרבת להיכנע להגבלה. היא יוצאת אל השדות הקפואים, כותפת עשבים ובפירות יער דלים. ובמו ידיה, בתוך דלות נוראה, היא רוקחת מהם דיו מאולתר. דיו שעשוי מהחומר הכי פשוט, הכי גשמי, ממש מבוץ הגלות והצומח של קזחזטן. והדיו הזה הוא בעצם התמצית של עולם המעשה המוגבל. ועם הדיו הזה רבי לוי יצחק יושב בתוך החושך. אין לו דפים חלקים, אז הוא לוקח את הספרים הבודדים שנותרו לו, ובשוליים הצרים שלהם בין שורות הטקסט המודפסת הוא כותב. בידיים קפואות מקור, הוא לוקח את החומר הפשוט הזה ורושם בו סודות של תורת הקבלה שהם בדרגת ניסן המוחלטת, אור אינסופי שלמעלה מכל צמצום. כשאנחנו פותחים היום את ספרי לקוטי לוי יצחק, אנחנו לומדים תורות עמוקות ומופלאות, גילויים של עצמות ממש, אבל כל האור האינסופי הזה צרוב אל תוך נייר ישן בדיו של עשבי שדה מקזחסטן. הסיפור הזה אינו רק עדות לגבורה היסטורית אנושית, הוא הפירוש המעשי לכל מה שלמדנו. הוא ההוכחה שאפשר לקחת את התחתית של התחתית, את ההגבלה המוחלטת, ועל ידי ביטול מוחלט אל המטרה, לגלות בה את אור אינסוף. הוא פשוט לקח את קזחסטן החשוכה, והפך אותה באותו רגע, באותם שוליים של ספר, לדירה ממשית לעצמותו התברך. זה מרעיד את הלב. לחלוטין. וזה הרי מעורר המון מחשבות. והסיפור הזה מחייב אותנו לעבור לשלב המעשי של ההתוודות שלנו. הלקח טוב. ברור. המעשה הוא העיקר. אחרי שלמדנו על העוצמות של המאבק בקזחסטן, על היחס בין ניסן לתשרי, על הסוד של דרגת בתי וביטול בגלות, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו איך כל האדריכלות הרוחנית הזו יורדת לתוך החיים שלנו. הרי רובנו לא נמצאים בגלות קזחסטן, ברוך השם. ברוך השם. הגלות שלנו היום מתבטאת קצת אחרת. היא מתבטאת בעמידה מורטת עצבים בפקקים של הבוקר, בלחץ הכלכלי, בהתמודדות עם משכנתה, בקשיים של מערכות יחסים. או פשוט בתחושת השחיקה כאה הזו של להיות בורג בתוך מערכת, לעשות עוד קניות בסופר ולנהל שיחות חולין במשרד. אז איפה אנחנו מביאים את ניסן לתוך התשרי היומיומי והאפור הזה של כולנו, כבר מחר בבוקר? תראי. כשאנחנו מתבוננים על מחר בבוקר, הסכנה הגדולה ביותר שאורבת לכולנו היא להשלים עם הבינוניות. לעמוד בתור בסופרמרקט או לשבת בישיבת צוות משעממת ולהגיד בלב, זה רק טבע. זו המציאות, אלו החיים האפורים, הרוחניות שלי תשב לה ותחכה לשבת או לרגע שבו אפתח ספר קודש. ואנחנו עושים את ההפרדה הזו כל כך הרבה פעמים. כולנו נופלים בזה. אבל העבודה שלנו, לאור כל מה שהרבי מלמד במאמר הזה, היא הפוכה בתכלית. כשאנחנו נמצאים בתוך חוקי העולם של תשרי, אנחנו חייבים לבנות את הכלי בצורה מושלמת, לעבוד במקצועיות, להתנהל נכון בטבע. אבל הפעולה עצמה היא רק הגוף. הנשמה של הפעולה, הכוונה הפנימית של כולנו, חייבת להיות ניסן. כלומר, שהכוונה היא מה שמאירה את הכל. בדיוק. כשאנחנו עובדים קשה כדי לפרנס את המשפחה מתוך מטרה שיהיה להם יישוב הדעת להוסיף בטוב וקדושה בעולם, או כשאנחנו מחייכים לאדם מדוקדח בעבודה למרות שכולנו עייפים ושחוקים, הפעולות הפיזיות והפשוטות האלו מפסיקות להיות רק הישרדות. הן מקבלות מימד עמוק של ביטול. עמידה שקטה במסירות נפש, בתוך הניסיונות של השגרה, ההתגברות על הכעס, השמירה על אופטימיזם, בתוך הלחץ זה בדיוק מה שבוקע את חומות הטבע. תשמע, זה פשוט משנה את המבט על כל עצם גשמי סביבנו. פתאום עולה לי בראש מטאפורה של חדר מגורים רגיל לחלוטין. סלון טיפוסי בכל בית של כולנו. מה יש בסלון הזה?
יש בו שולחן עץ כבד, כמה כיסאות, צלחות, ספרים. אלו חפצים של חומר שכפופים לחלוטין לכבידה ולזמן. אבל כשחיים את התודעה הזו של דירה בתחתונים, פתאום הקירות, השולחן והכיסאות לא נראים אטומים יותר. כאילו החומר מזדכך. ממש. זה כאילו הם הופכים לשקופים למחצה, ודרכם מתחיל לבקוע איזה אור מוזהב, נקי ואינסופי, שממלא את כל החלל. החומר הרי לא התאדה. החומר נשאר חומר, אבל הוא הפך להיות חי, נושא את עצמו. הוא כלי זך לאור. המטלות השגרתיות והמשעממות ביותר פתאום זוהרות באור של קדושה. וזה מה שמחזיר אותנו לאותה נקודה עמוקה שלמדנו. המגע העוצמתי ביותר עם העצמות לא קורה מתוך בריחה מהחיים, אלא דווקא דרך הביטול שלנו בתוך המציאות החומרית החשוכה והמגבילה ביותר. כן, זו אמת פשוטה ועמוקה. והעניין הזה של המגע עם העצמות מתוך החושך והביטול מעורר בי בסוף הלימוד המשותף שלנו איזה קו מחשבה שמטלטל אותי אישית. אשמח שתשתף. כשאנחנו חושבים על החיים של כולנו, הרי תמיד לימדו אותנו שהרגעים שבהם אנחנו מגיעים לקצה היכולת האנושית שלנו, הרגעים שבהם אנחנו עומדים חסרי אונים מול בעיה רפואית חלילה, קושי בחינוך הילדים, או משבר אישי עמוק שבו מרגישים ששום עצה או פתרון שכלי כבר לא עוזרים לנו? רגעים של שבירה מוחלטת. אנחנו תמיד קוראים לרגעים האלו משבר. נכון. אבל אם הבנו נכון את מה שהרבי אומר כאן על סוד הבריאה ועל כוחו של הביטול בגלות, האם ייתכן שדווקא אותם רגעים של חוסר אונים מוחלט, שבהם אנחנו צועקים בלב, שאין לנו שום דבר משלנו להישען עליו, הם בכלל לא סוף הדרך? וואו. האם ייתכן שדווקא תחושת האפסות וההכנעה הזו בתוך החושך הכי סמיך של החיים שלנו, היא לא רגע השבירה, אלא בדיוק, אבל בדיוק נקודת האפס, שממנה נולדת ומאירה הגאולה הפרטית הגדולה ביותר שלנו. זה פשוט הופך את כל הראייה שלנו. הנקודה הזו, שהרגע שבו הכלים שלנו נגמרים, הוא הרגע שבו האינסוף מתחיל, היא עצומה. זו באמת צידה לדרך שכדאי לכולנו לקחת לתוך החיים עצמם. לחיים ולברכה. לחיים ולברכה. תודה רבה על ההתוועדות הזו. תודה לך. המון אור לכולנו.